שלום לכם, צופים יקרים. והיום נבקר בפינת בישול של רוסיה ים תיכונית. והפעם מתכון לתבשיל מבית אמא. נתחיל בתבלינים. ניקח חבייץ', קורקום, ורס אל חנות. רס, דבר, טרי. נוסיף סכום. וכמובן, כפית חומוס. נחזק בפלפל חריף ונקשט בכוסברה. אפשר להוסיף מלח ופלפל לפי הטעם. והכי חשוב, נסגור את הכל בתוספת ערק, שיפתח לנו קצת את הטעמים. נסגור את הכל ונערבב טוב טוב. נשים על אש בינונית למשך שעה. הגיע הזמן לבדוק את התוצאות. שוב יצא לי בוש, בלעד. היוש, עד עכשיו גרתי בבת ים, אבל זה הרגיש לי קצת רוסי מדי. חוץ מזה נהייתי סלב, אז עברתי לתל אביב, לבניין הזה. היום נעשה אקסקורסיונוש בבית החדש שלי. בואו אחריי. כאן הלובי, אלגנטי, פדנטי, מוש. כאן הבריכה, אבל לא יוצא לי לשחות בהרבה. יש את ג'קוזי בבית. כאן הנוף. נזמין מעלית, אני גרה בדופלקס, קומה 52. טוב, הגענו. מוכנים? ברוכים הבאים, בואו. בבושקה? וואו, אני מה זה מתנצלת, אבל לא נכנסים לי טאפצ'קי. חברים, אני רוצה לשתף אתכם באיזה אירוע מאוד מאוד מרגש. קרוב משפחה שלי, מיכאיל, בא לבקר לארץ, זו הפעם הראשונה שלו בחו"ל, והוא בא מסיביר, רק תחשבו, מסיביר הקרה ישירות לארץ החמה שלנו. אני מתרגשת נורא כי אני לא ראיתי אותו שנים, והוא בדיוק התקשר להגיד לי שהוא כבר עולה במדרגות, אז אני מתעדת את זה כי... הנה, זהו, בואו מהר! Януар, хорев. Мия марша и в шарле и нот, ми хорев ям тихони. Хайемнице, лети юль хорпи, кефи. כאן בארץ אני פחות מתלהבת מהחורף, אבל בילדות זו הייתה עונה אהובה עליי.
כאן זה בעיקר לח ורטוב. ושם הייתי יוצאת מהבית וטובעת בערימות של השלג. פה חוגגים רק את חנוכה. ושם חגגנו גם את נוביגות. אני זוכרת איך כל הבית התמלא בריח אורני מרענן. ואני רק חיכיתי שדד מורוז יביא לי מתנות. בליל החג החלום היה מתגשם. הייתי שרה לו שירים והוא חילק לי מלא מתנות. עד היום הוא מתקשר אליי כדי להגיד לי חג שמח.